שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 באוקטובר 2016. יש לנו בוקר שעוזר לנו בעצם לעשות דברים, לקחת אחריות ולקדם דברים, וזה טוב לקראת ערב יום כיפור, בטח יש לא מעט סידורים. היום עצמו יכול להיות דווקא יום מאוד נעים, עם משולש לשמש. אנחנו יכולים להעביר את כל ההכנות, מי שמתכונן בצורה שהיא יחסית שלווה, ולפעול בצורה שאנחנו מרגישים שהיא מאוזנת, להיכנס ככה לתוך היום הקדוש הזה. הלילה בשמיים יש כבר פחות יציבות, ואנחנו צריכים להיזהר לו לריב ביום כיפור עם מי שאנחנו נמצאים איתו במערכות יחסים ארוכות טווח. ג'ונו וונוס צמודות במרובה לירח. בסך הכל ביום הכיפור הזה אנחנו עדיין נמצאים בתקופה שמרקורי ויופיטר צמודים ביחד, לתקופה של הרבה תקשורת חיובית שנכנס לתוך החיים שלנו, מידע חיובי שנכנס לתוך החיים שלנו, זה אפשרות בשבילנו להרחיב את האופקים שלנו, לקלוט הרבה מידע ולהשתדרג, לעלות כיתה כפי שנאמר. אז לעשות התכווננות לא יזיק לאף אחד ואחת מאיתנו. גמר חתימה טובה לכולם ולהתראות.